שלום, כאן דוקטור יצחק דרימר, רפואה אולטימטיבית. השבוע קיבלתי שאלה מעניינת. מה קורה בתוך מוחו של האדם כאשר האדם נמצא במצב הישרדות, מצב מלחמה, מצב כאוס? וכמו שאנחנו כולם יודעים, כרגע כולנו נמצאים במצב הזה. זו הייתה שאלה מאוד מאוד טובה. הם רצו לדעת מה מתרחש במוח הנפלא שלנו. בואו נסתכל רגע על המוח הנפלא שלנו. כאן אנחנו מסמנים בעצם את החלק הקדמי של המוח שלנו שנקרא הקדם מצחי. קדם מצחי. זה בעצם החלק שעושה אותנו לבני אדם. שיש לנו יכולת חשיבה, יכולת תכנון, וזה גם מה שמבדיל אותנו מכל בעל חיים אחר. למשל, לאדם, החלק הזה של המוח הוא כ-40% מכל הקפסיטי של המוח. הבא בתור זה בעצם שימפנזה, שזה 17% יכולת חשיבה ותכנון. אם נלך למשל לכלב, זה 7%, ולאלה שאוהבים חתולים, זה 3%, אלה שאוהבים דגים, זה 1%. שימו לב כמה מהיכולת של המוח שלנו הולכת על חשיבה, תכנון, ובעצם מה שמבדיל אותנו מבעלי חיות. עכשיו, החלק הבא הוא החלק הלימבי. החלק הלימבי. החלק הרגשי של המוח, של האדם. כאשר אם הרגשות שלנו הם נמצאות במצב של רגשות, רגש הורס, רגש מכשיל, מפחד, או הוא יכול להיות במצב של רגש בונה. עכשיו, אצל רוב האנשים שנמצאים במצב של סטרס, מלחמה, צרות, בעיות, חדשות, הפחדות, כרוניות, מתחיל להיכנס בעצם למעגל של המערך הלימבי הרגשי, לימבי, לרגשות שהם רגשות הפוך, רגשות של הרס, רגשות של פחד. והרגש הזה של הפחד מתחיל לקחת אנרגיה מאזורים אחרים של המוח, שאני אראה לכם תכף איך זה מתנהל, ומתחיל גם ליצור חסימה בין החלק הקדמי של המוח שלנו לחשיבה ותכנון מקור רוח, משקט נפשי, זה מתחיל לגרור אותנו לתגובתיות רגשית, הורסת, שכל הזמן ממחזרת את עצמה. והמערך הזה מתחיל בעצם לשלוט בשער הגוף. נעזוב אותו כרגע ונלך למערך הבא. המערך הבא הוא בעצם המערך של המוח שמנהל את כל האיברים הפנימיים. וכאשר, והוא יהיה תלוי מאוד במה מתרחש בניהול של אותו מוח, מה מתרחש מבחינת הרגשות, וכך הוא יעשה את העבודה עם ניהול האיברים הפנימי שהוא רובו אוטומטי, אוטונומי. נלך למחלקה האחרונה, והמחלקה האחרונה תהיה מחלקת תנועה, גפיים, שיווי משקל, וזה יהיה החלק הזה של המוח יחד עם מוח השדרה. עכשיו, בתנאי רגיל, האנרגיה מתחלקת בין תאי המוח ב-100% באופן מוסדר לכל אורכו, דרך כל המחלקות שלו יש חלוקת אנרגיה בין מחלקות המוח. אבל כאשר מישהו נמצא בהישרדות כרונית, במלחמות, מהבוקר עד הלילה בחדשות, שהן חדשות רעות מבחינתו, במצב עולמי שכל הזמן מלחיצים אותך במה יקרה לך, מה יבוא לך, מה יעשו לך, הוא מתחיל להתנהל מהמערך הזה והוא גוזל אנרגיה
משאר המחלקות של הגוף לתוך המחלקה הזאת, וממחזר עוד יותר את הרגש ההורס, את הרגשות ההורסים. ואז המוח הזה מביא אותנו לניהול פנימי, תנועתי, חשיבתי, שהופך להיות יותר שגוי, יותר בעייתי, יותר מנותק, וככה גופנו מתחיל להידרדר יחד עם נפשנו. כך אתם רואים תמונה של מה שקורה בתוככם כרגע בזמן הזה, בזמן הנתון הזה של החיים שלנו. עכשיו, האם אנחנו חייבים להתנהל על פי זה? ממש לא. ברגע שאנחנו מבינים שזה מה שקורה בתוכנו, אנחנו יכולים לפעול בכדי לנטרל את זה ולהביא את המוח הנפלא שלנו לחלוקה אנרגטית בחזרה של 100% בין כל המחלקות שלו, ולהתחיל להתנהל מתוך רגשות בונים ולא רגשות הורסים. הדבר הראשון שאתם צריכים לעשות, שאנחנו יכולים לעשות בעבור זה, זה להבין שזה מה שמתרחש בתוכנו וזה ניתן לשינוי. אז מפסיקים לראות חדשות, מתחילים להיות בעצם בהבנה מאוד מאוד קריטית של מה שמתרחש מבחוץ, מחוץ לשליטתנו, אנחנו לא נותנים לו להכניס אותנו לרגשות ולתגובות של הרס, אלא להבין שזה בסך הכל מצב חיצוני שבו דרכו אנחנו יכולים להתנהל ולהתפתח ולגדול למרות מה שמתרחש בחוץ. הדבר השני, אנחנו גם מציעים לאנשים לעבור, לעשות, ללמוד להכניס את עצמם משקט פנימי. אנחנו למשל במרכז שלנו עושים דבר שנקרא בקס. Brain Energy Compartment Synchronization, מסנכרנים בין מחלקות המוח על ידי טיפול מאוד ספציפי. גורמים על ידי טיפול כזה להפסיק את התהליך הזה שהוא מעגלי, שנועל אותנו בהישרדות וברגשות הורסים, ומתחיל להחזיר אותנו בחזרה לכאן. לניהול, תכנון, אומץ, בלי תגובתיות או פחות תגובתיות, ומתחיל לנהל את כל הגוף בחזרה דרך המוח לשקט נפשי שהולך וגובר. התמונה הזאת חשובה, היא אמנם מופשטת, אבל היא נותנת לכם קצת מבט פנימי על מה מתרחש בתוככם ואיך אתם יכולים לנהל את זה לעומת העולם החיצוני שגורם לכם להיכנס לפחד, לחרדה. אם הסרטון הזה מוצא חן בעיניכם, תעשו לו לייק, תשתפו אותו ותודה שצפיתם.